לבריאות, שעה בענייני רפואה, סגנון ואיכות חיים, עם אופרה נחמד. ערב טוב ושלום רב, עכשיו 7:06. אתם מאזינים לרשת ב' לתוכנית לבריאות, שבה אנחנו שואפים להביא לכם את חדשות הרפואה, הבריאות, איכות החיים וסגנון החיים, והחברות בקואליציה, החברות בקואליציה שלנו הן רק אלה שדוגלות בעקרונות הללו. הערב ליל ד' כף ד' באדר, עדיין 5 במרץ. אנחנו כאן בירושלים עושים הכל כדי שהשידור הזה יעניין אתכם, יסקרן אתכם ובעיקר יועיל לכם. צוות באולפן כאן בירושלים, ז'קלין אלקיים המפיקה, טכנאי משה לוי, ואני אופרה נחמד. 3 נושאים ושלושה מומחים, כל אחד בתחומו, בתוכנית הערב. הסרטן כאתגר, מחלת הסרטן, הטיפול, הריפוי, המניעה, המחקר, אחד האתגרים המשמעותיים הניצבים בפני המדע והרפואה, ואנחנו הבאנו לאולפן את מי שנמצא בחזית המחקר, מי שעושה גם בשטח כרופא, כמטפל, ואנחנו מדברים, הפרופסור יעקב שואם, ואיתך נאחד שיחה על מקצת מן התובנות שריכזת בנושא המחלות, מחלות הסרטן. תכף נשוב לתארים המדויקים שלך. אז ערב טוב לך. ערב טוב. נדבר על הגלוקומה, הברקית, המחלה שפוגעת בעצב הראייה, וחס וחלילה עלולה לגרום לעיוורון, ואנחנו כאן במטרה לגרום לכם להבין איך ניתן למנוע את המחלה הזאת. איתנו הפרופסור רונית נשר. הדוקטור רונית נשר, וערב טוב לך. ערב טוב. ולקראת סיום, כמה מיתוסים על ירידה במשקל, כמה מחקרים מוכיחים מה נכון, מה שנקרא לא מה שחשבנו. מריאנה אורבך, דיאטנית הבית שלנו, תביא את המחקרים החדשים שהתפרסמו היום. כדאי לכם להישאר איתנו עד הסוף. נפתח איתך, הפרופסור יעקב שואם. בימים אלה יצא ספרך הסרטן כאתגר, תגליות מדעיות ותובנות חדשות, מקור לתקווה. ובו ריכזת חומר רב על המחלה ההיא, שקוראים לה ההיא. המחקר, הטיפול והמניעה, ובעיקר, הראייה שלך היא מאוד כוללנית. אז נחזור אולי קודם לתארים שלך, רופא פנימי, עם התמחות מיוחדת באונקולוגיה רפואית ואונקולוגיה אינטגרטיבית משולבת, חוקר, לשעבר במכון ויצמן, בבר אילן פרופסור אמריטוס במדעי החיים, ועושה מחקר על התגובה החיסונית והתגובה הדלקתית. אז אמרתי הכל? לא הכל, אבל מה שדרוש. יש עוד. טוב, אז כן. ואמרנו, מחבר הספר, הסרטן כאתגר. אז כשאומרים לך חולה בסרטן, מה הדבר הראשון שעולה? הדבר הראשון שעולה לי כשאני נפגש עם חולה כזה, איך להפוך את העמדה הפנימית שלו מתחושה שנפל עליו תיק כבד שהוא לא יכול לעמוד בו, שהוא גורם לו לתחושות של אובדן, של חרדה וכך הלאה, ושכאילו תארתה לו תאונת דרכים, איך להפוך את תאונת הדרכים הזאת לפרשת דרכים, שבה הוא מוצא דרכו בצורה שונה ומוסיף חיים לשנותיו ולא רק שנים לחייו. אז כמובן שחלק מהגישה הזאת הוא דורש התייחסות ישירה למחלה עצמה, אבל הראייה שאני דוגל בה היא ראייה שרואה את המחלה, מחלת הסרטן, כחלק ממכלול גדול הרבה יותר. זאת אומרת, הגישה הזאת... כאילו אתה מראה לו את התמונה הגדולה, או שאתה רואה בעיניך את התמונה הגדולה יותר? אני רואה, ואני משתף אותו. זאת אומרת, זה לא נשאר רק מנת חלקי, אני משתף את זה. בסך הכל אני רואה את עצמי יותר כאדם שמנסה להוביל את החולה למקום אחר, שבו הוא יודע יותר טוב איך להתמודד, לא רק לתת את עצמו בצורה פסיבית לשירותי הבריאות שהם טובים ונחוצים ללא ספק במקרים רבים מאוד, אלא גם להראות לו כיצד הוא יכול לגייס את כוחותיו הוא על מנת להתמודד בכל הרמות, גם ברמה הנפשית וגם ברמה הפיזית. בוא נדבר על האפידמיולוגיה של הסרטן. מה השיעור של הלוקים בסרטן?
הדבר שאנחנו יודעים זה שזה הולך וגובר, השיעור. השיעור הולך וגובר, וגם מספר, זאת אומרת, הגיל שבו זה עלול להתרחש, הולך ויורד. אנחנו מדברים כיום על מחלת הסרטן, כגורם, הוא היה גורם מספר 2, הוא הולך לתופס מבחינת שיעור התמותה ממחלות שונות, בעולם המערבי אני מדבר. הוא הולך, הראשון. והוא הולך ותופס עכשיו את המקום הראשון, בהשוואה למשל למחלות של כלי הדם ולב וכך הלאה. מחשבת המוח וכיוצא בזה, כל המחלות שקשורות לפגיעות בכלי הדם, לטרשת עורקים, הם היו בשעתו במקום ראשון גבוה, והיום בחלק מהמקומות, בחלק מהמקומות בעולם המערבי זה כבר די קרוב, וחלק מזה, בחלק מהם זה כבר עבר, מחלת הסרטן עברה את, את השיעור של מקרי תמותה מסרטן, עבר את במקרים, במקומות מסוימים עבר את השיעור של חולים שמתים כתוצאה ממחלות לב. אז כך שאנחנו מדברים היום על כבר על היקף מאוד מאוד רציני, וכאן יש את הבעיה נוספת, והיא שזו מחלה שהיא מפחידה, גם בגלל שהיא מחלה שהיא מצטיירת בעיני אנשים, ובמקרים רבים גם בצדק, כמחלה שגורמת לירידה בתפקוד, לסיכון חיים כמובן, להגדלת התלות וחרדת מוות. גם הטיפולים הם מפחידים והם מרתיעים הרבה אנשים, במקרים מסוימים בצדק רב יותר או פחות, אבל עובדה היא שזה מצטייר בעיניהם של אנשים רבים כמשהו מפחיד, וכל הסיפור הזה הוא נראה עטוף במעטה של פחד, רתיעה וחרדה. והמטרה של ההרצאות שנתתי בשעתו באוניברסיטה המשודרת של גלי צהל, ולאחר מכן כשסיכמתי את זה בצורת ספר שהוא מתבסס על אותן ההרצאות, היא קודם כל להביא ידע, כי ידע הוא כוח. וידע, תובנה וידע הם כלים שבעזרתם אפשר להתמודד בצורה יותר נאותה. זה לא בא במקום, כמובן זה לא בא במקום ההתייעצות עם רופאים שהתמחו בעניין, אבל אתה בא, כשאתה מבין את הנושא, אתה בא ממקום של יותר יכולת התמודדות. הדבר השני היה להראות כיצד האתגר הזה שנקרא, זאת אומרת, לא להפוך את זה למשהו, זאת אומרת, במקום שזה יהיה משהו מפחיד, לראות את זה כאתגר. והאתגר הזה יש בו כמה רמות. לחוקרים זה אתגר מחקרי ראשון במעלה, לחוקרים שעוסקים בנושא, לרופאים זה אתגר ראשון במעלה, הטיפול בסרטן, ולאנשים שחולים זה אתגר רפואי ואנושי גם יחד, ומסתבר שכולם, כל אלה, כל האתגרים, כל הפנים השונים האלה, השונות האלה של אתגרים, הם יכולים להפוך למסכת אחת של התמודדות, כאשר אתה מסתכל על זה מהפרספקטיבה של מערכות מורכבות. ואתה מדבר על מין... אתה מדבר על הוליזם בעצם? על מערכת שלמה, לא רק נקודתית? זאת אומרת, הוליזם נהפך למילה מגונה. משום שזה משהו שנשמע כאילו של העידן החדש, ושהוא מנוגד לגישה המדעית, המסודרת, שנותנת לנו תובנות מובנות ומסודרות לגבי המציאות. אבל הוליזם אפשר להתייחס לזה גם. אבל היום בהחלט אפשר להתייחס לזה. לא רק כ-New Age או משהו כזה. נכון מאוד. היום, בגלל ההצטברות של נתונים רבים, פשוט הצף של נתונים שבאו גם לפני, אבל עוד יותר אחרי הפרויקט של הגנום האנושי. וכאשר כל הנתונים הפרטניים הללו שהצטברו, מצטרפים לאיזושהי מסכת שהיא לעתים אפילו מביכה, ברור לחוקרים, לחוקרים שעוסקים בשטח שהגישה האנליטית, הרדוקציוניסטית, שאמרה, נפרק כל בעיה לגורמיה ונתח את הגורמים על מנת לראות את התמונה, היא לא מספקת את כל הסחורה. היא דרושה, אבל דרוש לנו גם, דרושה גם הסתכלות מערכתית שתיתן לנו, תשבץ את כל הנתונים הפרטניים למכלול שמתוכו נוכל לגזור איזה שהן תובנות שיעזרו לנו להתמודד. אז מה הם בעצם התובנות שהגעת עליהן? שבעצם לא רק מחקר על מולקולה זו או אחרת, אלא לראות את התמונה היותר גדולה? נכון. זאת אומרת שהמחקר על מולקולות הוא חשוב, אבל הוא לא מספיק. אנחנו צריכים באיזשהו אופן לראות, כיוון שמולקולות, אנחנו לא מהווים מרק של מולקולות וגם לא הסרטן. זאת אומרת, הם מתארגנים באיזושהי צורה. גם אנחנו וגם הסרטן שמתפתח באותו אדם שמתפתח בו, מתארגנים. מתארגנים למערכת. והמערכת היא מערכת לא ליניארית שאומר שהיא גדולה מסכום חלקיה. זאת אומרת, יש בה איזה שהם, יש בהם תכונות שמגיחות בתוך המערכת הכוללת שלא היו קיימות בפרטים. וכשאנחנו מבינים
את ההתנהגות של המערכת בשלמותה, בפרמטרים שונים, אנחנו יכולים לגזור מתוך זה איזה שהן מסקנות שיכולות לעזור לטיפול. הייתי אומר קודם כל למניעה, ולאחר מכן לטיפול. כן, אז באמת, אם כבר אנחנו מדברים על, על המערכת הזאת, אתה, אני רואה כאן עשית מין פירמידה כזאת, הפירמידה של הטיפול בסרטן. בעצם לא רק הטיפול המשולב בסרטן, זה גם המניעה, נכון? נכון. אנחנו מתחילים, מה בבסיס של הפירמידה הזאת? אולי אני קודם כל אסביר. האבנים, הגדולות. כן, אבל אני אתחיל אולי מזה שבשבילי המניעה והטיפול נמצאים על רצף אחד. זאת אומרת, כן, זאת נקודה שחשוב להזכיר אותה. מדוע? זה באמת חשוב. כן. אני אסביר גם למה. היום כל אדם שמתמצא בנתונים, ברור לו לחלוטין שיש אפשרות להקטין את הסיכוי שמחלת הסרטן תקרה, גם ברמה האוכלוסייתית וגם ברמה של האדם הבודד. כאשר אנחנו יודעים מתוך נתונים אפידמיולוגיים ברורים לחלוטין במחקרים, אני הייתי אומר מאות רבות אם לא אלפים, של מחקרים שנעשו, שיש אפשרות, קודם כל אנחנו יכולים לאתר את הגורמים שמביאים ליצירת הסרטן, לפחות, זאת אומרת, ברמה של הגורמים הסביבתיים, כי הגורמים הגנטיים הם קיימים, אבל הם הרבה פחות חשובים מבחינת בסך הכל האוכלוסייתי. כי הם קיימים אצל כל אחד, אתה אומר. בוא נאמר ככה, שגורמים גנטיים מובהקים, שגורמים בתורשה בין דורית, זאת אומרת, מהורים לילדיהם, זה מהווה חלק קטן מאוד מסך הכל הבעיה. הבעיה העיקרית היא יצירת סרטן לאו דווקא כתוצאה מגורמים תורשתיים, יכול להיות נטייה משפחתית לא מובהקת גנטית להתפתחות של סרטן, אבל זה גם קשה כאן במקרה כזה להפריד בין ההיבט הסביבתי לבין ההיבט הגנטי, וללא ספק, כיוון שההיבט הגנטי הוא לא ביכולתנו להשפיע עליו, יש לנו את האפשרות להשפיע על ההיבט הסביבתי בצורה ברורה, וההיבט הסביבתי הוא חשוב משום שמתברר שהוא משפיע בצורה מאוד משמעותית. באיזה שיעורים הוא משפיע ההיבט הסביבתי? איך נדבר מה הוא בעצם? ההיבט הסביבתי הוא בסדר גודל של בין 80-90% מסך הכל ההשפעות ליצירת סרטן. 80-90%. ואז כשאתה אומר הסביבתי, אז אתה מדבר על מה? אני מדבר על תזונה. על תזונה, על עמדת. אני מדבר על תזונה, אני מדבר על פעילות גופנית, אני מדבר על הצד הנפשי, אני מדבר על חשיפה תעסוקתית, אני מדבר על חשיפה לזיהומים מסוימים. תראה, אני רואה באמת בבסיס את העניין הזה של מניעת סטרס על אופטימיות. מה, הסביבה החברתית תומכת? זה אחד מהאבנים המרכזיות במניעת סרטן? לא, זה לא ש... קודם כל, מצבים של סטרס יכולים להביא לגילוי. אני חייב להסביר את הנקודה הזאת כי אולי היא לא ברורה. אנחנו מדברים על סרטן כמחלה שגורמת לשינויים במוטציות, לשינויים בתוך התא שמביאים בסופו של דבר לסרטן. אבל המוטציות שגורמות לסרטן, הן לא בהכרח מביאות אותו להתפתח לסרטן קליני, זאת אומרת לסרטן שניתן לאבחון. בניסויים שנעשו בנתיחה לאחר המוות, התברר שחלק גדול מהאנשים שאין להם סרטן, כשהם מתים, יש להם מוקדים קטנים של סרטן באיברים אלו או אחרים. זאת אומרת שיכולות להיווצר מושבות קטנות של תאים סרטניים, לחיות ולא לדעת והם יישארו רדומות. לא לדעת ומה שחשוב זה לא רק השינויים שחלים בתאים שיוצרים את הסרטן, אלא גם בסביבה הפנימית של הגוף, שיכולה לעודד את ההתפתחות ואת החלוקה של התאים, שהיא בסופו של דבר הגורם המאיץ ומעודד את ההתפתחות של הסרטן. אז יש לנו שליטה גם בשינויים שגורמים למוטציות, במידה מסוימת, לא בצורה טוטלית, שהם גורמים לשינויים בתאים שיוצרים את הסרטן, ובוודאי שיש לנו אפשרות להשפיע על הסביבה הפנימית באופן שהיא לא תעודד את הסרטן, אלא תדכא את ההתפתחות שלו. אז היית אומר וכאן ש... וכאן יש מקום, זאת אומרת, ההיבט התזונתי וההיבט הנפשי לצורך העניין, כיוון שאתה הזכרת את זה, הם יותר שייכים לצד של יצירת סביבה שלא מעודדת התפתחות סרטן. הם לא גורמים לסרטן עצמו, אלא משאירים אותו במצב רדום. במידה והתפתחו את המושבות קטנות של סרטן, ההשפעה שלהם יותר להכיל את התהליך, לגרום לו להישאר במצב שהוא לא מתבטא, ונשאר בצורה של מושבות קטנות שאינן מזיקות. כן, אז עכשיו... לגבי, אתה... אני אולי אוסיף עוד משפט, לגבי החלק התזונתי אין ספקות שזה אכן גורם מכריע. לגבי החלק הנפשי,
יש, כאן יש חילוקי דעות, עד כמה הוא באמת יש לו השפעה מכרעת. מהנתונים שאני אספתי, אני סבור שיש לזה, אני נשען בזה גם על ההבנה של התהליכים או השרשרות פעולה שקושרות את המוח עם הגוף. זאת אומרת, הקשרים שיש בין הנפש, בין המוח לבין הגוף, שהם מאפשרים את ההפעלה של אותם כוחות, את אותם השפעות שגורמות לסביבת הגוף הפנימית, לאפשר את ההתפרטות של הסרטן, וגם על נתונים שונים שאם תרצי אני אפרט אותם, שאכן מצביעים על כך שלאישיותו של האדם, לעמדה הפנימית שלו, יכולה להיות השפעה גם על ההתפתחות. זה אומר שאם בן אדם יותר אופטימי, יותר מעודד, יותר אמפתי, ויותר פייטר, ויותר העניין. פייטר גם? פייטר במובן הזה של אדם שהוא פרואקטיבי, שהוא יוזם, שהוא לא משאיר את עצמו כקורבן. את החיים שלו בידיו. הוא לוקח, בדיוק, לוקח אחריות על החיים שלו. שהוא יודע שהוא צריך, הוא לא יכול רק לסמוך על הרופאים, ככל שהם יהיו טובים ורציניים, ובאמת מתכוונים לטוב, ובאמת עושים טוב, אם האדם לא לוקח עמדה של לוחם, של מישהו שהוא אחראי על חייו, זה לא יספק מספיק את הסחורה. ואת זה אתה שם, את המרכיבים האלה, אתה שם בבסיס הפירמידה. נכון. הבסיס של הפירמידה הוא בעצם בדיוק זה ליצור את הסביבה הפנימית, שהיא לא מעודדת אלא להפך מדכאת את הסרטן. וזה יהיה נכון גם למניעה וגם לטיפול. ואמרת שמניעה ו... טיפול נמצא עם רצף אחד. וטיפול, זה... אני אסביר את זה. כן, יש לך עניין לשמוע את זה. כן, יש לי עניין לשמוע. העניין הוא בכך שכאשר הגוף שלנו מתפקד בצורה תקינה, אז אין בעיה, זאת אומרת, התאים, וכל התאים הם נורמליים, אז דרושים יותר מהלכים של שינוי ושל מוטציות כדי ליצור את הסרטן. המהלכים האלה כוללים מוטציות שגורמות לביטוי של אונקוגנים, של גנים גורמי סרטן בצורה ממאירה, אבל גם לשיבושים במערך התיקון של ה-DNA, שכתוצאה מזה יש האצה של תהליכי השינוי ב-DNA שהם מעצימים את כל התהליך. עכשיו, בחולה שיש לו כבר סרטן, כל התהליך הזה כבר התרחש, ולכן הסיכון ששינויים נוספים יתרחשו ויגרמו להגברת האלימות של התאים, להופעת גרורות וכך הלאה, הם בעלי סבירות יותר גבוהה, ואז כל התהליכים שאני מדבר עליהם של תנאי הסביבה, הם בעלי משמעות רבה יותר. כן. לכן זה חשוב מאוד להתעכב גם עליהם. סינרגטיים. הם בדיוק, הם סינרגיים לתוך כל התהליך. כן. אז תראה, אנחנו, יש לנו עוד איזה כמה דקות. הייתי רוצה שתגיד, באפילוג שלך, בסוף הספר שלך, אתה כותב על הסרטן כהתנסות קיומית, הממד האנושי והרוחני. אז דיברנו על זה שזה יכול להיות מה? זה יכול להיות אתגר, כן. אתגר אנושי במובן של מה, שאתה יכול לקחת עכשיו את החיים שלך לכיוון אחר, לכיוון שיותר רצית, שזה היה יותר הייעוד שלך, זה היה יותר הרצון שלך. זה אחד הכיוונים. יש פה כמה וכמה כיוונים שאפשר להתעכב עליהם. לטעמי, אני כאן חסיד של הגישה של ויקטור פרנקל, זה שחיבר את הספר, זעקה למשמעות. האדם מחפש משמעות, האדם מחפש משמעות, יש לו כמה ספרים, וגם מי שהלך בעקבותיו ויישם את זה בצורה יפה לנושא הסרטן זה לורנס לשן. הוא אדם כבר קשיש למדי, הוא עבר את גיל ה-90, אנחנו ידידים טובים, אני למדתי ממנו הרבה, השתתפתי בסדנאות איתו ולמדתי ממנו גם באופן אישי, והגישה שהוא מדבר עליה היא שאם אתה מצליח לרתום את כוחות הנפש שלך לדבר שמלהיב אותך, לדבר שיגרום לך להגיד שווה לי לקום בבוקר מחדש, לא להתעסק רק עם הבדיקות ועם הטיפולים שהם חשובים כשלעצמם ככל כל מקרה לגופו, אלא גם לומר לא להיות אני משהו, המחלה אלא משהו כן. שהוא מעבר לזה, לרפא את החיים, כמו שאחת המטופלות שלי, אני מביא כאן בסוף הספר כמה מהדברים שהיא אמרה, והיא באחת הדוגמאות, ויש לי לא מעטות של אנשים שבדיוק עשה את הדבר הזה, הם מקדו את הכוחות שלהם על הדברים שמלהיבים אותם, שמעניינים אותם, שמאתגרים אותם, שנותנים להם את טעם החיים. וברגע שיש לך טעם חיים, אתה מצליח לגייס את כוחות החיים כדי להתמודד. והדברים הם לא פרזה, הם אמיתיים, והם יכול להיות שהם לא יספיקו לעצמם. ויכול להיות שהמחלה היא בעוצמה כזו
היום הרופאים אבל מסתכלים על ההיבט הזה? לא, לצערי לא, או לפחות לא מספיק. טוב שאתה כן, כן. אני, ואני סבור שיש בזה החמצה, ויש צורך להחדיר את זה לתוך המערכת ההיבט הזה. זה לא רק להרגיע חרדות, זה לא רק לתת תרופות להרגעה, זה לשנות עמדה של האדם, שהוא עמדה מתמודדת, עמדה ששואפת להפיק את המירב, במובן של התפתחות אישית ושל צמיחה אישית, כדי לאפשר את השינוי, שבסופו של דבר, לא משנה מה יהיה אורך חייו של אותו אדם, התוכן שלהם משתנה והמשמעות שלהם משתנה. ובסופו של דבר אנחנו כולנו בני חלוף, ולכן הדבר הזה הופך את החיים ליותר מרוכזים ויותר בעלי ערך בשביל אותו אדם. כן, אז מה, מי היית אומר היה מתמודד יותר טוב עם המחלה? איזה סוג של אדם? זאת אומרת, סוג. יש לזה כבר נתונים. אדם כן. בשם, פסיכולוג בשם סטיב גריר, עשה את הבדיקה הזאת, הוא פסיכולוג אנגלי, שלקח תיקים של חולים, מבלי, של חולים שהתקבלו במחלקה האונקולוגית באנגליה, באיזה מקום, וסימן לעצמו מה טיפוס האישיות שלהם. והוא חילק אותם בין אנשים שהם מדוכאים, אנשים שהם פייטרים, מה שאני קורא, כן? אנשים שהם סטואים, ועוד איזה... סטואים אתה מתכוון של... שמקבלים את זה, מה שיהיה, ככה בלי ככה לערב רגשית, או לדכא רגשית, או ככה הלאה. התברר, הוא בדק לאחר מספר שנים את התיקים של החולים הללו, בהשוואה לפרופיל האישי, האנושי, או הנפשי שהוא קבע להם, והתברר, שהפייטרים חיו פי שתיים יותר מאשר אלה שלא היו פייטרים בקבוצות מוגדרות. פי שתיים? בקבוצות מוגדרות של חולים. אז ככה שהדבר הזה... זה שיעור ממש גדול. זה אחד הנתונים, ויש נתונים רבים, אני כאן לא אכנס לכאן, אבל זה דוגמה לכך שלהיבט הנפשי יש משמעות. אני נותן משמעות רבה גם להיבטים אחרים, והיום זה לא רק אני, זה רבים, רבים כמותי שחושבים כך שלמשל ההיבט של תזונה נכונה, הוא חשוב. הנה, אנשים שואלים, מאזינים שואלים איזה מזון עוזר למנוע את הסרטן, אבל אנחנו נדבר על זה כנראה בתוכנית אחרת. יש דברים רבים שאפשר לומר בעניין הזה, גם כדי, לא רק כדי לתת רשימת מקולת, אלא כדי לתת תובנה מדוע, מה, כשאנחנו מבינים, זה לא רק נתונים אפידמיולוגיים, זה גם להבין כיצד הפיזיולוגיה של הגוף, הביוכים המטאבוליזם של התאים השונים, גם של תאי הסרטן וגם של התאים הבריאים, יכולים להיות מושפעים על ידי התזונה, וכתה אנחנו יכולים לעשות דיפרנציאציה מושכלת, לא טוטלית, אבל לא שחור לבן, אבל יחסית, בין הצרכים של הגוף לצרכים של הסרטן, להעדיף בתזונה שלנו את הצרכים של הגוף, ולמנוע עד כמה שבר הספקות מהתאים הסרטניים. תראה, נשאר לך, נשארה לך. סליחה על הבוטות, דקה. ובדקה הזאת הייתי רוצה שאולי תתייחס לעניין הזה של השם של הספר שלך, מקור לתקווה. זאת אומרת, הסאבטייטל של כן, כן. כותרת המשנה, כן. אגב, גם הציור, הוא מציין את ההופ. אוי, לא שמתי לב. כן, עכשיו אני רואה. כן, בחרנו אותו בצורה כזו. הכל פנים, הסיבה, התקווה היא בדיוק בדברים שאמרתי קודם לכן. זאת אומרת, כשאנחנו מבינים את התהליך, כשאנחנו מחברים את התפיסה הכוללת הזו, שרואה גם את הגוף כסביבה שניתן לטפח אותה בצורה שתדכא את הסרטן, וגם את החלק הנפשי שתומך בזה, את החלק התזונתי, את כל המרכיבים הללו רואים כמכלול, ומשתמשים בכולם, וכמובן בחלק התרופתי כאשר הוא רלוונטי, החלק כל הטיפולים המקובלים כאשר הם רלוונטיים, ורואים גם תכלית ומשמעות בחיים בכלל, כאשר עושים את המכלול הזה שכלול בתוך הפירמידה שציינתי, הדברים האלה יוצרים את המבנה שיש בו העצמה של חלק אחד של השני, וכתוצאה מזה נותנים כאילו תוכנית שהיא גדולה מסכום חלקיה. כן, אז פרופסור יעקב שוהם, אנחנו מסיימים פה. תודה רבה לך. היינו עוד ממשיכים לדבר, אלא שזמננו תם. תודה רבה, ועכשיו אנחנו עושים הפוגה, עדכון החדשות, נאוה סביון, אחרי זה פרסומות, ואחרי זה נשוב ונדבר על נושאים מרתקים אחרים.
שלום רב לכם, הנה עדכון החדשות. המשטרה חקרה היום באזהרה את השופט החשוד שהיכה את ילדיו. החקירה נמשכה כמה שעות ובסיומה שוחרר השופט. במשטרה אומרים כי בשלב זה הסתיימה חקירת הפרשה שנחשפה בכל ישראל. החוקרים יבחנו את חומר החקירה עם הפרקליטות כדי להחליט אם דרושות השלמות חקירה. אחר כך יועבר החומר ליועץ המשפטי לממשלה. אוניברסיטת ביר זית מגנה את תקיפתו של קונסול בריטניה במהלך ביקור במקום. עשרות מפגינים זועמים התנפלו על מכוניתו והוא נאלץ לבטל הרצאה מתוכננת ולעזוב את האוניברסיטה. בשוקי ההון במערב אירופה הסתיים המסחר בעליות שערים ניכרות. בניו יורק עולים המדדים העיקריים בכ-1%. המועצה הארצית לתכנון ולבנייה אישרה את תוואי הרכבת לאילת על אף התנגדות של ארגוני הסביבה והטבע. התחזית בלי שינוי של ממש. והעדכון. הפקקים גורמים לך להתייאש? ייכנס עכשיו לרוזן ומינט ותתחיל לחשמש. גם לרכוב על אופניים חשמליים וגם לדבש. לחשמש ירוק יותר, לחשמש בריא יותר, לחשמש זה עולם אחר. אתה עוד מתרושש? ייכנס עכשיו לרוזן ומינט, יתקדם לאופניים חשמליים בעלי תקן אירופי באישור מכון התקנים הישראלי, תהנה משירות מנצח ותתחיל לחשמש. רוזן ומינט, אפשר לדבש ואפשר לחשמש. רוזן ומינט, רשת חנויות אופניים המובילה בישראל. סליחה? איך אני מגיע לדירה? אפריקה ישראל מגורים ושותפיה מחברות הנדלן המובילות בארץ במבצע דירה בדרך שלך. שלושה מסלולי הטבות שיקחו אותך הביתה. לפרטים כוכבית 3393. המבצע בפרויקטים נבחרים בכל רחבי הארץ. רק עד 25 במרס. כפוף לתקנון. חשוב לדעת, כמעט בכל הפרעה הקשורה בזיכרון אפשר לטפל ואולי גם למנוע אותה. 80% מהסימפטומים של מחלת האלצהיימר אינם מאובחנים כמחלה. למרפאות מרחב, אחוזי הצלחה גבוהים בזיהוי ובטיפול. מיטב המומחים מתעקשים לברר מדוע זה קורה. זכרו, חשוב להקדים ולהיבדק. התקשו למרפאות מרחב, כוכבית 30-30-30, מטלפון היד. מרפאות מרחב, כוכבית 30-30-30. יש לכם רק עוד 72 שעות להתקדם לרכב חדש וליהנות מ-50% הנחה על התשלום החודשי רק בליסינג הפרטי של שלמה סיקס. כוכבית 2240. סמסונג מציעה אתכם לקניות במבצע ענקי. קונים אחד ממוצרי סמסונג שבמבצע ומקבלים עד 1,000 שקלים בתווי קנייה לקבוצת גולף אנד קו מתנה. אז קנו סמסונג וצאו לקניות. סמסונג, להשיג את זה למשווקים המורשים. לעבור לדיור מוגן זו החלטה קשה. אני לא רוצה למכור את הבית, לא רוצה לפגוע בירושה של הילדים, אבל חשוב לי גם לדאוג לעצמי. בבית בכפר עוזרים לכם לקבל את ההחלטה הנכונה. חדש ובלעדי, ליסינג לדיור מוגן, לכל דירה שתבחרו. בלי פיקדון, בלי התחייבות ובלי למכור את הבית. 1-8-0-30-70-70 תשלום חודשי בלבד. שלום, מדבר איציק אהרוני. רציתי לדעת מה עם ההלוואה בסך 50,000 השקלים שביקשתי. ברכותיי, מר אהרוני. אושרה לך הלוואה בסך 3,000 שקלים. אבל זה לא מספיק לי לשיפוץ. איציק, לך על שיפוץ נקודתי. אתה יודע מה וילונות חדשים עושים לבית? הציעו לכם הלוואה שלא מכסה? בנק ירושלים מציע ללקוחות כל הבנקים הלוואה מיידית עד 50,000 שקלים עד 60 תשלומים בלי לעבור בנק. חייגו עכשיו לבנק ירושלים, כוכבית 5727. מתן האשראי בכפוף לשיקול דעתו של הבנק. שולה, שולה, קומי, כבר כמעט שעתיים שלא שתית. כשיש לך תמי 4 טאץ', אתה רק רוצה להשתמש בו. חדש, משטראוס מים, תמי 4 טאץ', בר מים בהפעלה פשוטה ונוחה, בנגיעה, להזמנות כוכבית 6944. תמי 4 טאץ', נוגעים ושותים. אפריקה ישראל מגורים ושותפיה במבצע דירה בדרך שלך. שלושה מסלולי הטבות שיקחו אותך הביתה. כוכבית 3393, רק עד 25 במרס, כפוף לתקנון. עכשיו באלארם, חגיגה של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה. גם 20% הנחה, ונוסף על כך עד 1,200 שקלים בדרים קארד. כן, רק בסניפי אלארם. מקשיבים לאחר, מתאימים לאחר. יש לכם רק עוד 72 שעות להתקדם לרכב חדש וליהנות מ-50% הנחה על התשלום החודשי רק בליסינג הפרטי של שלמה סיקס. שלמה סיקס תמיד כן. כוכבית 2240. רשת ב', אתם מאזינים לתוכנית לבריאות עכשיו 7:36 דקות.
ואנחנו בחלק הזה של התוכנית, אנחנו מדברים איתך דוקטור רונית נשר, מנהלת שירות הגלאוקומה במרכז הרפואי מאיר בכפר סבא. אז ערב טוב לך. ערב שוב. בשבוע הבא הוא שבוע, יציינו את שבוע המודעות למחלת הגלאוקומה. למדנו שקוראים לה ברקית. נכון. הבאנו אותך, דוקטור נשר, לאולפן, כדי שתגידי לנו כמה מילים על המחלה הזאת שפוגעת בראייה, ואנחנו רוצים לדעת איך למנוע אותה. למנוע אותה. ואם נעשה איזשהו שירות קטן לציבור, שאפילו אחד או שניים יימנעו מן המחלה הזאת, זה יהיה דבר גדול, נכון? כי מה? כי היא גורמת לעיוורון. בהחלט. אז קודם כל, המטרה היא באמת גילוי מוקדם של המחלה, כי גילוי מוקדם בהחלט יכול להביא לטיפול מוקדם ולעצירה של המחלה, במרבית המקרים. עכשיו, גלאוקומה, רק כדי שהמאזינים ייזכרו, מדובר בקבוצה של מחלות שגורמות לנזק מתקדם בהדרגתי, בעצב הראייה ובשדה הראייה. ולא בכדי, המחלה נקראת הגנב השקט של הראייה, מאחר והנזק וההתקדמות בשדה הראייה הם קורים באופן איטי ובאופן שקט. המחלה לא גורמת לכאב. ולכן, לצערנו, אחוז גדול של החולים מגיעים בשלבים מתקדמים. זאת אומרת, היא לא גורמת לכאב וגם לא גורמת לאין סימנים שמראים אני מתחיל להתקדם לכיוון הזה, או מה? לא, מאחר והתחלת הנזק בשדה הראייה היא בשדה ראייה היקפי יותר, וכאשר החולה או הנבדק כבר מרגיש בנזק בשדה הראייה, מדובר בשלבים יותר מאוחרים. ואז כבר יש בעיה לתקן את הנזק הזה, או אי אפשר כבר? לצערנו, הנזק בגלאוקומה הוא בלתי הפיך, ולכן כל כך חשוב לגלות בשלב מוקדם, כי בשלב מוקדם יש לנו אמצעים בין אם תרופתיים, טיפול בלייזר, טיפול ניתוחי, בהם אנחנו בעצם יכולים לעצור את המחלה במרבית המקרים. אבל כאשר מתרחש נזק בשדה הראייה בגלאוקומה, לצערנו הנזק הוא בלתי הפיך. ואנחנו יודעים שכ-50% מהאנשים שסובלים מגלאוקומה אינם מודעים לכך שיש להם את המחלה. מסתובבים עם הגנב הזה של גונב הראייה. עכשיו, מה בעצם שיעור האנשים שלוקים בגלאוקומה? מה, שאלתי את הפרופסור שואם קודם על הסרטן, עכשיו מה קורה עם הגלאוקומה? ובכן, התחזיות שאנחנו מדברים עליהן באופן עולמי, הן, הייתי אומרת, מפחידות למדי. מדברים על כך שבשנת 2020 יהיו בעולם כ-80 מיליון אנשים הסובלים מגלאוקומה, וכ-11 מיליון אנשים שיהיו עיוורים מגלאוקומה. אלה מספרים שהם מאוד מרשימים. ואני מדברת על העולם המערבי, את מדברת על כל העולם. אני בעצם מדברת על כל העולם, כולל המערבי, ואנחנו יודעים שאין הבדל בעבודות, כשאנחנו מסתכלים בעבודות שנעשות בעולם המערבי ובעולם המתפתח, אנחנו רואים שאין הבדל מבחינת המודעות לגלוקומה, מבחינת אחוז האנשים. כן. ומה אומרים המחקרים היום על המחלה הזאת? למעשה היום אנחנו כבר, יש לנו אמצעים יותר לנסות לאפיין את האנשים שיפתחו גלוקומה. אנחנו יודעים שיש אנשים שיש להם רק לחץ תוכני מוגבר, דהיינו, הלחץ בעין גבוה מהלחץ הרגיל באוכלוסייה, אבל לא בהכרח כל אחד מהאנשים האלה יפתח גלוקומה. העבודות כיום יכולות לאפיין בצורה יותר טובה ולחזות מי מהאנשים האלה יפתחו גלאוקומה. יש לנו מה שנקרא אפילו את הגלאוקומה ריסק קלקולייטר, שהוא נבנה על בסיס של עבודות שעקבו אחרי סיכון. אנשים, סרגל הסיכון, נכון שזה לא מדובר לגבי כל בן אדם, ויש לא כל גורמי הסיכון הוכנסו בעבודות האלה, לכן צריך להתייחס על זה עם הערכה הראויה, אבל לא לחשוב שזה ראה וקדש. עם זאת, העבודות האלה נתנו לנו יכולת לחזות טוב יותר מי מהאנשים, אם הם בעלי גורמי הסיכון המסוימים, מה הסיכוי שלהם לפתח גלאוקומה בחמש השנים מאז גילוי הלחץ התוכני. אז תכף את תגידי לנו מה אומר הסרגל הזה, מי הם בעלי גורמי הסיכון, אבל יש לנו איזה פרסומת קטנה של ממש דקה, אפילו פחות מדקה, 45 שניות.
חדש משטראוס מים, תמי 4 טאץ', להתקנה עד ערב החג, כוכבית 6944. תמי 4 טאץ', נוגעים ושוטים. עכשיו בעלם, חגיגה של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה, גם 20% הנחה, ונוסף על כך עד 1,200 שקלים בדרים קארד. כן, רק בסניפי עלם. מקשיבים לכם, מתאימים לכם. שולה, שולה, קומי, כבר כמעט שעתיים שלא שתית. כשיש לך תמי 4 טאץ', אתה רק רוצה להשתמש בו. חדש, משטראוס מים, תמי 4 טאץ', בר מים בהפעלה פשוטה ונוחה, בנגיעה, להזמנות כוכבית 6944. תמי 4 טאץ', נוגעים ושוטים. עכשיו 7:42 דקות בקירוב, ואנחנו ממשיכים כאן בסיפור של הברקיטה, הגלאוקומה, איתנו דוקטור רונית נשר, ואנחנו דיברנו על הסרגל הזה, על גורמי הסיכון. מה הם בעצם גורמי הסיכון? מי צריך לשים לב? ובכן, כמו שאמרנו, קשה האדם עצמו לא מרגיש, אבל קודם כל בואו נתייחס לגורם הסיכון השכיח ביותר, וזהו הלחץ התוכני. אנחנו יודעים שלחץ תוכני גבוה הוא גורם הסיכון מספר אחד להתפתחות גלוקומה. עם זאת, כפי שאמרתי כבר קודם, עצם העובדה שיש לחץ תוכני אינה בכך אומרת שהאדם יפתח גלוקומה, כיוון וגם הפוך לו. וגם הפוך לו. עכשיו, מה שנכון הוא שאנחנו יודעים שכ-30% מהאנשים שמפתחים גלוקומה יפתחו זאת בלחץ תוכני תקין. יש לנו היום entity שנקרא normal tension glaucoma, ולכן מדוע הנקודה הזו כל כך חשובה? כי אנשים לפעמים אומרים, אכן בדקתי את הלחץ התוכני, אני יודע שהוא תקין, אני מוגן. ובכן, העובדה אינה נכונה, כי כמו שאמרתי, 30% מהאנשים יכולים לפתח, מהאנשים שפיתחו גלוקומה, יכולים לפתח זאת בלחץ תוכני תקין. כן. ולכן כל כך חשוב להסתכל גם על הצו הראייה ולבדוק אותו. כן, אז זאת אומרת, למשל, אם מישהו הולך לעשות משקפיים חדשים והולך לאופטומטריסט, זה מספיק? אין זה מספיק. האופטומטריסטים עושים עבודה מצוינת, אבל אינם עושים את תפקידו של הרופא. רופא העיניים חייב להסתכל על הצו הראייה, להסתכל על מבנה העין. יש מבנה עין שיש לו נטייה יותר לפתח התקף חריף של גלוקומה, יש מבנה עין שיש לו נטייה לפתח גלוקומה פתוחת זווית. הצו הראייה, המיומנות הזאת להסתכל על הצו הראייה ולראות האם הוא חשוד לפיתוח גלוקומה, היא בעיקר המיומנות של רופא העיניים, ולכן בנוסף להליכה לאופטומטריסט, חשוב להגיע תקופתית לרופא העיניים. אז דוקטור רונית נשר, נותרה לנו דקה וחצי לסיום. אז ככה, קודם כל בשבוע הבא אמרנו, זה השבוע להעלאת המודעות למחלת הברקית, הגלוקומה, אז במסגרת הזאת התקיימו הרצאות, התקיימו... כן. ובכן, במסגרת הזאת, ברחבי הארץ מומחי הגלוקומה אמורים לתת הרצאות לקהל הרחב שיסבירו על הגלוקומה, הם יופיעו גם בעיתונות הכתובה, יהיה בטלוויזיה, יהיו מרכזים וביניהם המרכז שלנו, המרכז במאיר כפר סבא, אנחנו נעשה בדיקות סקר לאיתור גלוקומה, לקהל הרחב, כל אחד מהאנשים מוזמן לבוא. אבל חשוב שיגיעו אנשים שהם מעל גיל 40, אנשים עם סיפור משפחתי של גלוקומה, ואנשים שלא נבדקים בדרך כלל על ידי רופא העיניים. זו ההזדמנות שלהם לבוא ולהיבדק. אז בואו תצילו את העיניים שלכם. תודה רבה לך, דוקטור רונית נשר. עכשיו אנחנו, יש לנו עוד הפוגה לפרסומות, ואחרי זה נשמע כמה עניינים בענייני תזונה ודיאטה עם מריאנה אורבך. לא משנה איפה תהי, שיחת הטלפון מהראלה תגיע גם אלייך. בוקר טוב. שלום. מדברת הראלה ממפעל הפיס. איפה אני תופסת אותך? מבשלת ואחר כך הולכת לעבודה. אני הולכת לבשר לך שזכית ב1.5 מיליון שקלים. לא, את עובדת עליי. ואני גם לא מאמינה שאני אומרת את המילים האלה. תמיד אני אומרת שאני לא מאמינה שאנשים אומרים את המילים האלה. נכון, את צודקת. אבל זה הצחוק שלך. וואו, אני כולי רועדת אם זה כך. הצטרפו למנוי פיס, כוכבית 3990 ובנקודות המחירה. ואולי הראלה תתקשר גם עליכם. שלום, כאן הרב יחיאל אקשטיין, נשיא הקרן לידידות.
הקרן לידידות היא השותפה החברתית של מרתון ג'לט תל אביב שיתקיים ב-15 במרס. אנו נתרום 5 שקלים על כל קילומטר ריצה לקניית מזון וביגוד לעשרות אלפי ילדים נזקקים כדי שיוכלו לחגוג את הפסח בכבוד ובשמחה. בואו למרתון ג'לט תל אביב, יחד ניתן תקווה ונרים את דגל הערבות ההדדית. פרטים באתר המרתון והקרן לידידות. אני ברמזור, בחור צועק לי מהחלון, אורנה, מהפרץ שלך קוסמת, בטלוויזיה את נראית חצי. תאכל אתה בחדרי אוכל שונים, 4 ארוחות שף ביום כדי שלא יגידו כמה לימור תחנה, ונראה איך תראה אחרי ההפלגה במנוס הפנות. ועוד משהו, אתה ממורמר, אני כבר לא. ואתם? חייגו עכשיו למנוס הפנות, כוכבית 82-88, ובואו להפלגת 4 לילות לרודוס וקפריסין ב-7 באפריל. אולי זה הריון? אבל את זה, לא? טנדר דודג' רם במבצע מדהים. רק 44,000 שקלים והיתרה ב60 תשלומים. הריבית והצמדה על חשבוננו. כוכבית 2209. לעוסקים מורשים בלבד. 10 שניות על Q10. רק Q10 של אלטמן מיוצר בטכנולוגיית קריסטל פרי לספיגה מרבית. אז תקשיב ללב שלך ותבדוק שזה Q10 של אלטמן. אלקטרבר, הזוכה בתואר מוצר השנה במבצע מיוחד. חייגו עכשיו, כוכבית 8191. חייגו עכשיו למנוס הפנות, כוכבית 82-88, ובואו להפלגת פסח חגיגית לרודוס וקפריסין ב-7 באפריל, מ-329 אירו לאדם בחדר זוגי. יאללה, שלא תהיו ממורמרים. לעבור לדיור מוגן זו החלטה קשה. אני לא רוצה למכור את הבית, לא רוצה לפגוע בירושה של הילדים, אבל חשוב לי גם לדאוג לעצמי. בבית בכפר עוזרים לכם לקבל את ההחלטה הנכונה. חדש ובלעדי, ליסינג לדיור מוגן, לכל דירה שתבחרו. בלי פיקדון, בלי התחייבות ובלי למכור את הבית. 1-8-0-30-70-70 תשלום חודשי בלבד. 10 שניות על Q10. עברת את גיל 50? מומלץ שתיקח Q10. אז תקשיב ללב שלך ותבדוק שזה Q10 של אלטמן. ראית את קיה פורטה החדשה? עדיין לא? בואו לאולמות התצוגה של קיה ברחבי הארץ ותראה כי משפחתית כן בוחרים. קיה פורטה החדשה, עכשיו בישראל. לפרטים כוכבי 9920. סמסונג במבצע פסח. קונים אחד ממוצרי סמסונג שבמבצע ומקבלים עד 1,000 שקלים בתווי קנייה לקבוצת גולפנקו מתנה. שלום, כאן ארז טל. לקוחות בנק הפועלים, גם החודש אתם מקבלים קשבק וגם נהנים ממבצעים ומהטבות בלעדיות. והפעם קשבק על כל דגמי שברולט החדשים. כן, קשבק על כל דגמי שברולט. פועלים קשבק, זה כסף שחוזר לחשבון שלכם. פרטים באתר. רשת בית, התכנית לבריאות, והנה החלק, איך נקרא לו, שכולם מתעניינים בו. אין מי שלא מתעניין, נכון? מריאנה אורבך. מאוד, ערב טוב אופה. ערב טוב, מה הכנת לנו היום? האמת היא, את יודעת, אני עדיין לא רגועה לגבי השני קילו, שאנחנו כל הזמן מנסים לרדת אותם בלי בעיה. אז תראי, גורמים רבים... את לא רגועה? אני לא רגועה. אוקיי, אז בשבילך. גורמים רבים, את יודעת, משפיעים על הצלחה בדיאטה, בעיקר בירידה במשקל לטווח רחוק. וכמובן שהמרכזי שבהם זה כמה את אוכלת מול כמה את מבזבזת. נו, את זה אנחנו יודעים. את זה אנחנו יודעים. ואת יודעת מה? כבר רמב"ם אמר שכדאי לאכול בבוקר. כמה שיותר ופחות בערב. אבל עכשיו, במחקר חדש לגמרי שהתפרסם ב-2013, בעיתון שנקרא Internal Journal of Obesity, שזה באמת עיתון חשוב בתחום ההשמנה, והעיתון הזה, בעצם העיתון הזה פרסם מאמר על מחקר שבוצע בספרד, בקבוצה ענקית של 500 משתתפים, שבתחום הדיאטה זה לא מעט, שביצעו דיאטה זהה, הם התחלקו לשתי קבוצות, וביצעו דיאטה זהה. קבוצת אנשים שאכלה את רוב האוכל שלהם בשעות שעד 3, וקבוצת אנשים שאכלה את אותה דיאטה בדיוק, אותם כמות קלוריות, אותה פעילות גופנית, אותם שעות השינה, אבל עיקר הארוחה המרכזית שלהם הייתה דווקא בערב, וראי זה פלא, תוך תקופה של חודשיים בלבד, היה פער על אותה כמות קלוריות בין שתי הקבוצות, בשני קילו ירידה בממוצע. מה זה אומר? הנה השני קילו שלי, כן? אותו מאמץ, תוך חודשיים, עם אותה דיאטה של 1,500 קלוריות בשתי הקבוצות, הקבוצה שרגזה את כל הקלוריות שלהם בשעות הבוקר, הסתבר, עכשיו החוקרים לא רק נותנים את התוצאה המדהימה הזאת, אלא הם גם נותנים הסבר למה הם חושבים שהדבר הזה קורה, וההסבר הזה נבדק מדעית. וההסבר אומר כך, מסתבר שרקמת השומן
משופלת על ידי גנים, שגנים האלו נותנים הוראות שונות לגורל הקלוריות בשעות שונות. ככה למשל, בשעות הערב ההוראה לרקמת השומן לאגור שומן, ואילו בשעות הבוקר ההוראה לרקמת השומן לפרק את רקמת השומן. וזה גנים חכמים, כן. זה גנים חכמים לגמרי, אבל תראי, זה מנגנון שעד עכשיו אף אחד לא הדגים אותו, או אף אחד לא נתן לו הסבר כל כך פשוט. ואת יודעת, עד עכשיו אמרנו, אוקיי, תחושתית זה נכון, אבל היום אנחנו יודעים את זה בצורה קצת יותר מדויקת, איך המנגנון הזה עובד, וזה חשוב, כי כמו שנאמר כבר בחלק הראשון, כשאתה מבין את הדברים, קל לך לבצע אותם יותר. ואת יודעת, לדעתי זה ממצא מאוד מעניין, מאוד חשוב, והוא היום כבר לא רק עניין של תחושת בטן. ואם אנחנו לוקחים את התוצאות האלה... רגע, אז מה את עושה עם זה בשטח? אם אנחנו לוקחים את התוצאות האלה טווח רחוק, בעיקר לאנשים שהגיעו לאיזה נקודת משבר, את יודעת, עשו את כל המאמצים ולא מצליחים עוד לרדת, לאותם אנשים לשנות קצת, לעשות סוויץ' קצת, ולא לאכול את הארוחה המרכזית שלהם כשהם חוזרים הביתה בערב, אלא לעשות מאמץ, וכן למצוא דרך לאכול את הארוחה המרכזית שלהם עד שעה 3, ואת הערב לתדלק בארוחה קטנה כמה שניתן, או אולי אפילו לוותר אחרי שעה 5 על ארוחת ערב. פעם באמת הייתה הדיאטה הזאת, או ההנחיה הזאת? הדיאטה הייתה דיאטה ים תיכונית רגילה מאוזנת. היא למעשה דיאטה של 1500 קלוריות, זה דיאטה לא קשה יחסית, היא לא קיצונית לשום כיוון, והיא הייתה מלווה גם בפעילות גופנית של כ-20 דקות ביום לכל אחד מהמשתתפים, לכן זה בהחלט דיאטה סבירה. ואני אומרת, חברים, לכל האלו שמתאמצים ולא מצליחים, ויש קבוצה עתיד שירדה כבר את המסה המרכזית שלהם במשקל, ונשאר לה את העוד 2 קילו שהם לא מצליחים להתמודד איתו, נסו לוותר על ארוחת ערב לתקופה מסוימת. ואתם תראו... אז השאלה אם זה לתקופה מסוימת או כאורח חיים. תראה, כאורח חיים זה גם יכול להיות אסטרטגיה, אבל אנחנו מדברים עכשיו על אנשים שעושים מאמץ בתהליך דיאטה ונתקעים. שם זה יכול להיות אסטרטגיה מאוד חשובה לאותם אנשים שכבר ניסו הכל ונתקעו, אבל עדיין לא הגיעו ליעד הסופי של הדיאטה שלהם ולא מוצאים שום דרך אחרת לפתרון של עוד קצת מאמץ שהם רוצים בשביל להגיע לתוצאה המיוחלת שלהם. כאילו, אם לא אכלתי לפני השידור, אז שאני כבר גם לא אוכל אחרי השידור. ותרי היום, אבל לאנשים לטווח החוק שלא נמצאים בדיאטה, אלא נמצאים בשמירה על משקל, זאת גם יכולה להיות אסטרטגיה, אם לא לכל הזמן, לפחות לתקופות שאת יודעת, אחרי פסח, אחרי אוזני המן, זאת יכולה להיות אסטרטגיה קצרת מועד בשביל להיפטר מעודפים שצברנו בתקופות שבהם יצאנו עם מנוס הפנות להפלגה של 14 יום כמו אורנה בפרסומת הקודמת, או איזה דבר אחר, וזה באמת יכול לעשות לנו פתרון לתקופות האלו שאנחנו צריכים לרכז מאמץ, ואנחנו מחפשים אסטרטגיה שהיא יחסית פשוטה. תראי, 2 קילו נוספים על דיאטה, על ירידה במשקל בתקופה של חודשיים, זה תוצאה יוצאת מן הכלל. נכון. וזה טוב לנו עכשיו לקראת הפסח גם. לחלוטין. וגם אחרי הפסח וגם... גם במהלך הפסח, אם אתם פוחדים מהתוספת קלוריות, מהאוכלים הלא רגילים, יכול להיות שתשקלו דווקא בחול המועד, לאכול ארוחת צהריים מסודרת, לאכול משהו קטן ב-4, ולוותר על ארוחת הערב, ואולי כך תוכלו לצלוח את תקופת החגים ללא תוספות מיותרות לקראת הביקיני. כך שזה יכול להיות אסטרטגיה יוצאת מן הכלל ומעשית לכל המאזינים שלנו, שבדיוק זה מה שהיה חסר להם בשביל לשבור את השני קילו האנטורים. אך מריאנה, 2 קילו האלה, טוב. אז אופה, נשיא, ספרי לנו בתוכניות הבאות. טוב, עכשיו אין לי בכלל צ'אנס, את מבינה, לאכול משהו. יש גם עוד, אבל, עוד בהחלט, תוכנית ב-9 בערב, אז בכלל. אבל בהחלט, עכשיו, כמובן שיש עוד מיתוסים רבים שאנחנו, שאם יש לנו עוד דקה לדבר עליהם, שזה במחקר. דקה, ממש. יש לנו דקה? 50 שניות. דווקא בעיתון נוסף, וגם זה מחקר, זה גם מאמר מהשנה, מהניו אינגלנד, זה... באמת מאמר מדהים ששובר לנו הרבה מאוד מיתוסים, כמו למשל דיאטה שעושים, ירידה גדולה במשקל בהתחלת הדרך בהחלט לא מחזיקה מעמד, אחר כך ומן הבא חוסר הצלחה בדיאטה. מסתבר שעובדתית זה לא נכון, גם אנשים ובעיקר אנשים שיורדים הרבה מאוד משקל, ואנחנו רואים את זה אצל מקוצרי, אצל אנשים שעוברים תהליכים של קיצור קיבה ויורדים כמויות גדולות של משקל בהתחלה, אלו
בהכרח יכולים גם אחר כך להצליח בדיאטה, ללא קשר לכמות המשקל בהתחלת הירידה. יפה, מריאנה, הבאת לנו היום שתי תובנות מאוד חשובות. תודה רבה לך. מריאנה אורבך, דיאטנית קלינית משירותי בריאות כללית. תודה רבה לאילן אזולאי, למשה לוי, לז'קלין הקיים, אני אופרה נחמד. אנחנו מאחלים לכם הרבה אור, הרבה טוב. ואם אתם רוצים להזין לנו ב9 בערב, יש לנו עוד תוכנית במחשבה חיובית. אז אם...